חברים יקרים, הגענו ל-1,000 לייקים בעמוד של טיסיקינג, שזה מרגש מטורף וזה לא מובן מאליו בכלל, אז אני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם. ועוד דבר, לאחרונה יצא שיר חדש שקוראים לו Keep It Real ביחד עם אח שלי ניבו, ואני אשמח לדעת מה אתם חושבים עליו, אז אני אשים לינק בתגובה הראשונה למטה, ואני אשמח שתשתפו. תודה רבה.